לרותי ובלון אדום לאלון. יאללה, נמשיך. רגע. פחדה רותי שגם הבלון שלה יתפוצץ. חיבקה רותי את הבלון הכחול, כמו שמחבקים בובה, כמו שמחבקים את אמא. ומה קרה? מה קרה, מריליקה? מה קרה? ופתאום, בום טח! מה קרה? הבלון התפוצץ, הבלון נקרע. אל תצטערי רותי, כך קרה גם לרון. זה סופו של כל בלון. ונשאר רק בלון אחד, בלון אדום, הבלון של אלון. פתאום נשבה רוח חזקה, חטפה את הבלון האדום, העיפה אותו למעלה למעלה עד העננים. אלון נפנף בידיו וקרא, שלום שלום בלון אדום. עמדו הילדים, נפנפו בידיים וקראו בקול אל השמיים, שלום שלום בלון אדום. ופתאום, אבל זהו, הבלון האדום עף, ופתאום בום טרח. מה קרה? הבלון האדום עף. זהו. איזה יפה. ופתאום בום טרח. בום טרח. בום טרח. ופתאום בום טרח.